אז שלום וברוכים הבאים לסך רדוד, והיום עם שרון כהן והמשמעות, אה, ואנחנו רוצים לדבר על השפה העברית. כן, אני, שפה, מבחינתי השפה זה, אתה יודע, זה כמו תווים למוזיקאי. אז מבחינתי השפה היא הרבה מעבר לרק מילים שנאמרות ואוזניים ששומעות. אז זה אחלה, אחלה נושא לדבר עליו. נכון. מעניין אותי איך אתה נחשפת לזה, או איך גילית את זה, מתי, כאילו, באיזה צורה. וואו, הפעם הראשונה שחוויתי את הקסם שבה, זה היה כשהייתי בן אולי 8, 9, מהמם. והיינו, אבא שלי ואימא שלי, אני בן זקונים, עם פער גדול מהאחים שלי, אז כאילו, תכלס את הילדות שלי ביליתי לבד, רק אני וההורים שלי. אז פעם אבא שלי נסע, פעם קראו לזה בית הבראה, בית מלון מהעבודה, ו... ונסענו לנתניה, אבא שלי בן אדם דתי, ההורים שלי דתיים, וזה היה שישי שבת, חמישי שישי שבת, ואני זוכר שבשבת בבוקר צעדנו מהמלון לכיוון החוף. וכמה חברים של אבא שלי מהעבודה ניסו להקנית אותו בקטע של צחוקים. אז אמרו לו, כהן, מה, דתי? איך אתה הולך לים בשבת? אז אבא שלי ענה להם, אבא שלי היה איש מאוד רגוע ונעים הליכות וחכם. אז הוא ענה להם, אמר להם, יש משפט בטוניסאית שאומר, משה בלדת. ויש לזה דו משמעות, הוא הסביר להם, תוך כדי הליכה, אני שם הקטן מסתכל מהצד, מקשיב, ואז הוא אומר להם, מה זה משה בלדת? בלדת זה דו משמעות. בלדת זה, בלד זה ארץ. אז הוא עזב את הארץ שלו, הלך לארץ אחרת, אבל בלדת זה בלי הדת שלו. אז הוא אומר לבן אדם, אז אני עכשיו בעיר אחרת, אני עכשיו מותר לי דברים אחרים. אז אני זוכר שהמשחק מילים הזה, בלי הדת הזה, גרם להם קודם לעשות, כזה, וואלה. ואני זוכר שאבא שלי השתמש בכלי נשק, כי הם צחקו, הם רצו להסתלבט עליו. אז הנשק שלו היה מילה, שגרמה להם לא רק להפסיק להקניט וכאילו כאילו לא לזלזל בו, אלא להפך, להעריך אותו על התשובה הזאת. ואני זוכר שזה, קלטתי את המשחק מילים, וזה כזה, היה לי, וואו. שזו הפעם הראשונה בחיים שלי שקלטתי שלמילים יש כוח הרבה מעבר לסתם העברת מידע. נכון, מדהים. זה מזכיר לי את כן, שם המשחק ומשחק השם, אתה בטח מכיר. לא? ש... שאומרים כאילו שואלים, יש משחק, אז מה שם המשחק? וזה משחק השם. כאילו אנחנו משחקים פה במשחקים של Mm, שמות. כן. יש לי בתחילת כל מפגש עם כיתה, אני מתחיל איתם, לעשות להם, להכיר את השמות שלהם, אז אני קורא לזה, בעזרת השם אני אזכור. ואז כל אחד אומר את השם שלו, ואז אחרי שאני עובר את כולם, אני עושה אסוציאציות עם השמות שלהם, משחקי מילים, ואז אני צריך לזכור את כל השמות בלי הפתעות. אז ככה אני מתחיל מפגש, בעזרת השם אני אזכור. יפה, ואתה זוכר באמת? מאז אני זוכר, אני אלוף בזה. אבל מדהים. רק עד אותו יום. שבוע אחרי זה, אני פוגש אותם פעם בשבוע, שוכח. אני צריך את האסוציאציה, ואז, כי בגלל שאני פוגש הרבה כיתות, אז כאילו, אז אני שוכח שבוע אחרי, אז אומרים, מה, אתה לא זוכר את השם שלי? אז אני אומר להם, אני זוכר את האנרגיה שלך, את השם אני פחות זוכר, כי יש לי קטע עם שמות, אבל האנרגיה שלך היא בלתי נשכחת, אז זה איזה קצת יופי. נרגע. אגב, אני אגיד גילוי נאות מעניין, שהפודקאסט הזה, יצרתי אותו בהשראתך, כי אני כתבתי פעם, אני לא זוכר, עשית איזה פוסט או משהו כזה, ואמרת שבכל שם אתה מוצא איזה משהו, לא זוכר? נכון, זה מה שאני עושה בכיתה עם תלמידים, כן, נכון. ואז רשמתי את השם שלי ואמרת לי, זה סך רדוד, שחר, דוד. אה, אה, וואלה, מה זה אומר? ואנשים עד היום שואלים אותי, למה אתה קורא לזה ככה? מה, אתה רוצה כאילו להיות נמוך וזה? לא, להפך, אני רוצה לקחת כל מיני, אתה יודע, הדברים שאנחנו מדברים עליהם והפילוסופיות שלנו ולהוריד אותם, בדיוק. ל- ל- בדיוק. כי, להנגיש. כי, כי שיחה, יש בה משהו, עצם המושג דו-שיח.
זה לא דיברנו, היה לנו דו שיח. שיח יש לזה כאילו, ההרגשה של המילה היא שזה משהו עמוק. כן. גם שח בעברית זה מתכופף, כאילו, כאילו משתחווה אז יש Mm, איזו פעולה שיש משהו קדוש בסביבה. אז כשאתה mm, סח, אתה מקדש פה את המידע, ואז לעשות סח רדוד זה לקחת משהו עמוק, שיחה עמוקה, ולרדד אותה כדי שכל אחד יוכל לקבל את המקום שהוא צריך. מדהים. שחמט. שחמט. יפה. ומה אתה אומר על השם של עצמך? זהו, זה הקטע. כל פעם שאני מסיים כזה קטע עם תלמידים שלי, נוסעים על השם שלי, והשם שלי, אין לי, אני אומר לך משהו שהוא קצת מופרע, אבל אין לי שום קשר לשם שלי. אני לא שייך לו, הוא לא שייך לי. מה זאת אומרת? ו, ויש לזה סיפור עמוק, כן, השרון. אני גם בכלל לא מעדיף שרון, אני מעדיף שרון, אם כבר, כי זה יותר מזכיר לי את השכונה, אז כאילו, אני שרון, כשקוראים לי שרון אני הרבה יותר מרגיש קרוב למילה, אהה. אבל באופן עקרוני אין לי קשר לדבר הזה. אז אה, יש לי בשבילך אם אתה רוצה. אני נולדתי ישראל. אה, אני באמת? נולדתי, וואו. ישראל חי. עד גיל 8 ימים, בפנקס חיסונים שלי, שפעם היה פנקס חיסונים לפני שהיה ברית מילה, כאילו כן, ביום הראשון של זה, כתוב ישראל, סוגריים חי כהן, את התאריך לידה שלי, יש לי פנקס חיסונים מאסף הרופא, מהבית חולים, ו... אבל בגיל 8 ימים הוחלט לשנות, כאילו, לוותר על ישראל ולקרוא לי שרון, למה? זה הגרסה, יש גרסאות. כן, כי יש לי דוד, הבן דוד שלי, הבן של אח של אמא שלי, שהוא נהרג במלחמת ההתשה ב-69, 3 שנים לפני שנולדתי, קראו לו ישראל. ואז הם מהמם. קלטו שהם הולכים לקרוא ישראל על שם מישהו, שם של מישהו שבמשפחה שנהרג לא מזמן. Mm, ואז הם כנראה הרגישו לא נוח עם זה שההורים שלו ידעו, משהו כזה, אז הם שינו ישראל, סבא שלי אמר אולי ישורון, ואז אחותי שהייתה אז בת 16 אמרה, מה פתאום ישורון, זה שם עתיק, תקראו לו שרון, כי אריק שרון היה סלב של mm, פעם. אז אני בכלל, אבא שלי, אני באתי בחלום לאבא שלי לפני שאימא שלי נכנסה להיריון. אבא שלי מספר שהוא בא לו בחלום איזה מישהו הביתה, חייל, כן. ואמר לו, אני אבוא אליך הביתה. קוראים לי ישראל ואני אבוא אליך הביתה. ואז אבא שלי עשה חשבון בבוקר, כמו אברהם ושרה, ואמר לה, תקשיבי, ואמא שלי הייתה בת 42, עם ילד בן 12, הכי קטן שלו הוא כבר בן 12, אתה מבין? וואו, פעם אחרונה וואו, שהיא הייתה בהיריון, היא הייתה בת 30, עכשיו היא בת 30, ב 42. וואו. אז הוא אמר, מה פתאום, נראה לך, אין מצב, לא, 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 לא. אמרתי, תראי, ואחרי כמה חודשים היא נכנסה להיריון, לא מתוכנן, וגם לפי הסיפור לא ממש רצוי. ו... ו... והוא אמר לה, את רואה? ויקראו לו ישראל. ואז השתנה. יש פה איזה קטע, יכול להיות שכשאני אמות ואני אקבל את כל המידע, אתה יודע, פתוח וברור, אני אבין את כל הסיפור. אבל בינתיים השם שלי לא מדבר אליי, וישראל, קשה לי מאוד לעשות את השינוי אליו. וחי? אז חי אני, עדיין שם? הוא עוד כתוב איפשהו? כן, כתוב ישראל, סוגריים חי, כי כנראה היה בקונטרה להוא שמת, כנראה אה, שככה היה הקטע, אבל ישראל עכשיו אתה חי. שרון חי? שרון חי? לא. שרון, יש לי חבר, שרון, זה הייעוד שלי. כן, און, און. להעביר הלאה. או שר און, שזה כאילו לשיר את האון שלך. זהו, אז אני, לאחרונה, יש אשתף משהו קטנטן אפרופו שער, כי הכל מתחבר, לאחרונה אני עובר תהליך מאוד מאוד משמעותי של ללמוד פרקטיקה. זאת אומרת, מהמם. הכישרונות שלי והמתנה שלי, שאני מאוד מודע לה ומאוד, בהודיה ענקית עליה, היא עדיין כמו מעיין שמחפש בקבוקים כדי להנגיש לכמה שיותר אנשים דרך Mm, תשתית שיכולה להביא ליותר ויותר. ואני עובד, עד היום עבדתי, אם זה מגיע, לא מגיע, אני לא עושה שום פעולה. זאת אומרת, הפרקטיקה הייתה, כאילו במרכאות אני מעופף ואשתי עם החוט. mhm, ולאחרונה אני מתחיל ללמוד ממש לאחרונה, אני מדבר איתך על החודש האחרון, אפילו mhm. ימים האחרונים להפנים את העניין של הפרקטיקה והסדר והרגלים. וואו, גם אני על משהו זה. זהו, אז אני עכשיו, כאילו, תקשיב, זה מבחינתי, כאילו, אני מתאהב, אני כאילו, שמעתי Mm, עליה, אתה יודע, זה כמו מישהי, שמעתי עליה, רק עכשיו אני מכיר אותה ואני אני מתאהב בה. היא הייתה ידידה שלי מרחוק, אתה יודע,
מעבר לגדר, עכשיו אני ממש כאילו רוצה, אני איזה רוצה יופי. להתחתן איתה. ו... ובתוך הדבר הזה יש את בתוך העניין של הבקבוק הזה, אז לאחרונה, אפרופו שיר, היה בהקשר של המילה שרעה, שר, זמר, והתחלתי לקלוט שאני מאוד מעריך אנשי מוזיקה, כי כשהם מוציאים אלבום הם נכנסים לתוך מרחב של עשייה, כן. ועובדים בחדר במשך שעות, עם סדר, עם השקעה כלכלית וואו, וזמנית וכך הלאה, ואז יוצא להם אלבום אחרי 3-4 חודשים. ואני אומר, נכון. אשכרה, זה אומנות, אז למה שאני לא אתייחס ככה לאומנות שלי, לשבת, לקחת אולפן במרכאות, כן, מרחב עשייה, לקחת אנשים, כמו שהם לוקחים סאונדמן, ואתה יודע, כאילו לעבוד כמו מוזיקאי, אז שר און, אז אולי סוף סוף אני אוכל להתחבר לשם שלי, שר און. אמן. יפה. אה, אז יש לך אולי דוגמאות ככה לאיך איך התחלת לשחק עם העברית בתור התחלה? כן, יש מלא, זאת אומרת, בדיעבד, אתה יודע, כשאתה חי את הדברים, אתה לא מסתכל עליהם נכון, כקטע, אתה חי אותם. נכון. ורק בדיעבד, או שמישהו משקף לך, ואתה אומר, וואלה, לא חשבתי שאני מיוחד, זאת אומרת, יש בי את הייחוד הזה, או שאתה מגלה בדיעבד, כשאתה מסתכל אחורה ומנסה להבין מה הוביל אותך למקום שאתה נמצא בו. אז כשהתחלתי ללמד, אני מלמד במרכזי מחוננים, אני לומד תכלס אינטליגנציה רגשית באמצעות משחקי מילים, אה, אז אני זוכר בשנה הראשונה והשנייה, ילד אחד שאל אותי, איפה למדת את זה? אני עושה, כאילו, אני ג'נגלר עם מילים, אני כל הזמן עושה ג'נגלינג עם מילים, כל השיעור שלי הוא סוג של סטנדאפ כזה, אינטראקטיבי. כן. ואיפה למדת את זה? אז חשבתי, אמרתי לה, לא למדתי, מה, לא למדת את זה באוניברסיטה? כי אתה יודע, מבחינתם, אוניברסיטה אתה לומד, ואז יש לך מקצוע. נכון. ואז אמרתי לו שלא, אז הוא אמר לי, מאיפה אתה יודע את זה ככה? ואז שתקתי לזה שנייה, פתאום נפל לי האסימון, מתי הייתה הפעם הראשונה כן. ש... שחוויתי את המשחק מילים באופן מובהק בשפה העברית. זה היה גם כן סביב גיל 8-9, כמו בסיפור עם אבא שלי. שם זה היה רגע כזה שאני הקשבתי וכזה בום, אבל מה שיותר היה לי חזק זה, היה לי מנהל בית ספר, שהיינו באחד השיעורים, היה לנו רעש נוראי בכיתה וזה, ואז נכנס המנהל, פתאום נהיה שקט, אז המנהל אמר, מה קרה? אני פה בחוץ רעש, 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 ורק עכשיו שנכנסתי נהייתם שקט, מה נהיה? אז אף אחד לא העיר לו כמובן, כאילו עמדנו דום מתוח, ככה זה היה פעם, כן. ואז הוא אמר, שמעו סיפור, והסיפור הזה אגב שינה לי את החיים. ואז הוא אמר, כשהוא היה מורה, היה לו תלמיד שהיה לו קשה איתו. והתלמיד הזה, יום אחד הוא לא יכול להתמודד איתו, ולא משנה מה הוא עשה, הילד לא רצה להפסיק. זה היה לפני פורים. ואז הוא אמר לו, מחר אתה לא בא לכיתה בלי אבא שלך. למחרת 8:15, הילד שותה, המנהל שהיה מורה אומר לו, מה קורה? אתמול עשית רעש רעש, עכשיו פשוט שקט, כאילו רצה להקליט אותו. ואז הילד ענה לו, מה זאת אומרת, המורה? כמו שנרבים בשמחה, ומשנכנס אב, ממעטים בשמחה. Hmm. ואז זה התפוצץ לי במוח, המשחק מילים הזה. חודש אב זה תשעה באב, ממעטים זה תשעה באב, אבל אב זה גם אבא. ואני זוכר שזו הפעם הראשונה בחיים שלי שקלטתי שמילה יכולה, כאילו, היא עפה, יש לה כאילו כנפיים. הדאבל מינינג הזה שהילד השתמש וואו, מול ההקנטה של המורה, העיף לי את המוח, ומאז אני מתעסק עם מילים. אני זוכר שזו הייתה מדהים. הפעם הראשונה, מה התחלתי לחפש מה הקטע של מילים. מדהים, האמת זה מתחבר אליי גם אישית. אני נולדתי בי"ח באב, ואני יכול להגיד שאני שנים חייתי בצילו של אבי, וואו. ועכשיו אני שזה לא... ההפך, זה ההפך מחי, י"ח נכון, זה נכון. ההפך מחי, אז י"ח, מת בצילו כן, של אבי. כן. אבל זה עדיין חי, זה ההפך מחי, אבל עדיין חי. נכון. ההפך מחי, אבל הוא עדיין חי. לגמרי. כן, אז עכשיו אני לומד לחיות בלי הצל, עם האור שלי. מאמן. ואתה שאלת אם קוראים לי חי, אז כנראה זה גם נכון, כן הנה, מזוודות הדבר. חיברנו, חיברנו. חיברנו. חי, מה זה חיברנו? חי ובראנו, בראנו.
חיברנו, חי? זה חי חי וברנו. וברנו, וואו. חיברנו. תוסיף א' באמצע, סגר את הפינה. איזה יופי. אתה מכיר בטח גם את החיבורים היפים האלה שהעברית פתאום נמצאת בתוך האנגלית, למשל. אה, בטח, אני עושה את זה מלא, מלא, כן? כן? בטח. תן לי דוגמה שלך. אחר כך המילה אני אגיד לך. תסכול, המילה תסכול? תסכול. כן. תסכול, הרי זה באסה, נכון? זה מבאס, זה מתסכל. מהמם. קודם כל, בוא נעשה את זה בקטנה בעברית. מה זה מתסכל? זה משהו שמסתכל, תרתי משמע, מסתכל לא נכון. כי זה מהמם. אותיות של מתסכל, שזה מסתכל לא נכון, לא נכון האותיות. אחד, כן. שתיים, תסכול זה T, סקול. מה זה T? אוקיי. T זה צומת. מה נכון. מאפיין צומת T? שאתה תקוע. לא נכון. זורם, לא הולך, אי אפשר להמשיך, אבל זה אבל, גם בית ספר. או, רגע עם הסקול, ה-T זה גם צומת שצריך לקבל לו החלטות. אז נכון. או שיש לך אחלה thought, אחלה בערבית יותר טוב, thought באנגלית זה מחשבה, או שיש לך החלטות, מחשבה מיטיבה, או שיש לך חרטות, חרה לי, thought, מחשבה של כן. חרא, וואלה. או שזה חרטות, חרטות זה מחשבות מחלישות. אז כל T-school מחייב אותך לקבל החלטה דרך המחשבה, דרך הפרשנות, או מהמם. אחלה מחשבה, אחלה thought, או חרא, מחשבה, חרטות. ואז כשאתה עובר את התנועה הזאת, אתה הולך לסקול, אתה מבין שכל תסכול זה בעצם שיעור. ומה זה שיעור? שיעור זה שי ואור. שי לעיוור, שי לעיוור. מתנה למה שלא ראיתי, אזור העיוורון. כלומר, כל תסכול מאפשר לי לעצור, להתבונן במחשבה שלי, במקום ליפול לקורבן שעסוק בלמה החיים חרא, איזה תסכול, להגיד מה המתנה, מה השיעור, מהמם. מהמם. מה מאיר לי על אזור עיוורון ואיך אני יכול לגדול מזה. ואז כל תסכול הופך להיות מדרגה שמעלה אותי במדרגות ההתפתחות, ואז אתה הופך תסכול למרחב למידה וגדילה. מדהים, מדהים, איזה יופי. אני אגב דווקא התכוונתי הפוך, שיש מילים באנגלית שאנחנו מכירים אותם כאנגלית, למשל Mm, אלטרנטיבה, זאת אומרת שזה mm, אלטרנטיב, אלטרנטיב, כן, לאלטרנטיב, אלטרנטיב, כן, מהמם, כן, זה כן, מהמם. יש ספר של הרב זמיר כהן, כן, ששם הוא לוקח, הוא קודם כל מראה את השורש הרוחני של כל אות, הרי כן, לכל אות כן, העולם נברא ביומר ויהי, העולם נברא בדיבור, נכון, ודיבור, מה שמרכיב מאמרות, אותו זה בדיוק מאמרות, ומה שמרכיב את המילה זה אות. עכשיו, אות זה לא במובן שכתבת על דף, זה נכון, הרבה יותר עמוק, כן? יש עולם הספירות, אנחנו נמצאים בעולם הכי נמוך, עולם העשייה. כן, יש עולם הספירות, זה גבוה, אות זה לא, אות ברמה הכי נמוכה שלה זה מה שאנחנו רואים על הדף. נכון, אבל בעצם זה אבל סוג של ברמה, אנרגיה, סימן, לא? בדיוק, זאת אנרגיה, זה כמו שיש קודים במחשב. אני לא מבין בזה, אבל אני יודע שיש קוד. יש שפת קוד, ולכל פולס יש השפעה על התמונה ועל הקול שעכשיו עובר בינינו. כן, אז אותו דבר באותיות, ובספר הוא אומר שמה, שלפי האמונה היהודית, ואני לא מתווכח על אמונות, כאילו, מה שאדם מאמין אני איתו, באמונה היהודית, ואני מאמין בזה, יש שורש של כל השפות. כן, עכשיו, ארכיאולוגים יגידו לך אחרת, לא מעניין אותי, אני בוחר להסתכל על זה ולהאמין בנקודה הזאת, כי זה משרת משהו בהתפתחות שלי. כן, ואז הוא אומר שאם מסתכלים על השפות האחרות, מגלים שהם גלגול של מילים מהשפה העברית. כן, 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 אפרופו אלטרנטיבה, או immediately, הוא מראה שם מלא מלא מילים, immediately, שזה בעצם בא מהמילה מיד, נכון, או אני לא זוכר כרגע, יש מלא מלא יש מילים מלא, נכון, נגיד cat באנגלית, אני זוכר את זה מהספר, cat, חתול, זה בא מחתול, איך? המילה חתול עם חטא, חתול, מהמם. היוונים הגיעו לארץ, שמעו את המילה חתול, הם לא יכולים לעשות חכם. חכה, זה כה, והם היו עושים קטולוס. תמיד היה כמו הסמך של היוונים, יש שם את הקטולוס. Mm. קטולוס, נגמר הלוס, נשאר הקט. זאת אומרת, השפה, יש לה תנועה לאורך השנים. כן, כן, אז כן, אז אם אתה מוצא משהו באנגלית, אז כנראה שיש לי שורש בעברית, אבל עוד פעם, יש מי שיגיד, מה פתאום, אני למדתי בלשנות, לפי הזה זה הפיניקי, השיניקי, הכל סבבה. אני מאמין בזווית הזאת, וזה משרת אותי. אני כן, גם לא כן, מתווכח על אמונה. כן, אפשר אפילו להגיד שאתה יודע, ברמת האינסופיות של הדבר הזה, זה הגיע משני הכיוונים וחזור, הלוך וחזור. כנראה, כן, כנראה. כן, השאלה מה אני עושה עם האמונה, האם היא משרתת את האור או את החושך? מבחינתי היא משרתת את האור, למה? כי אם אני מבין שהשפה היא רוחנית ואנרגטית, אז אני מתייחס אליה בקדושה, ואז כן, המילים שיוצאות ממני, הן מילים שמביאות אור, כי הן קדושות.
היום בבוקר אמרתי לילדים, אם נצא עכשיו לא נאחר. עצרתי, אמרתי, למה ככה? אם נצא עכשיו נגיע מוקדם. יפה. סתם דוגמה קטנטנה לשימוש ומודעות, כי הדיבור הוא המרחב, מה זה שפה? כמו שפת ים, שפת רחוב. נכון. שפה זה גבול, זה הגבול בין הפנים לבין החוץ. אז החיבור הוא דרך המילה, אפילו המילה מילה. מהמם. לפני כמה שנים נפל לי האסימון, המילה מילה, אגב זה נפל לי ביום הולדת שלי, זה כזה קטע מגניב. המילה מילה לפני הרבה שנים קלטתי שזה מ' י' ל' ה', נכון? נכון. מילה. י' ביהדות, אפרופו כוח אנרגטי, י' מייצגת י' כ' ו' כ', כן? י' וה' וו' וה', ארבע האותיות האלה שמייצגות את השם המפורש של השם. כן, אז י' מייצגת את הבורא בעולם המטאפיזי, בעולם היצירה. כן, בעולם האין סוף, נקרא לזה סוף בפשטות. כן. ה' מייצגת את הבורא, את האלוהים, בעולם העשייה, בעולם הגשמי, בעולם שלנו, חמשת החושים. אוקיי. אז מה זה מילה? זה מי-י' לה. איזה מהעולם יופי. המטאפיזי לעולם הגשמי. איך? אתה לוקח משהו מעולם לא קיים, לא פיזי, עולם המחשבות, עולם תודה. התודעה, כן. דרך מילה, ומעביר אותה לעולם הזה. זאת אומרת, זה השער, מילים זה השער מהעולם המטאפיזי, שיהיה לו מיקום פיזי, מהמם. לעולם הפיזי, להשפעה על העולם הזה. ולכן מילים בוראות מציאות, כי הן באות מעולם התשתית של כל המציאות, שזה המחשבות. מדהים. איזה יופי. מדהים. אה, רגע. אגב, שדיברת כאן על העניין הזה של שכל, באמת כל אות, אז כאילו, היא בעצם גם מילה. זאת אומרת, כל אות היא גם מילה. נכון, נכון, זה- נכון, כן, נכון, כל אות היא בדיוק, וכל אות היא עצמה מילה. גם, אגב, כשחוקרים את זה, א', זה א', ל', פ', נכון. שזה כמו פלא וגם הפוך. בדיוק. ואז לאלף למד פ', אם אתה נכנס לזה לעומק, יש לך גימטריה של זה, שזה 111, שזה Mm, 111, שזה מייצג את גם מספרית. א' זה האחד, זה 111, נכון, נכון. ואז אתה יכול גם עם האלף לשחק אם אתה רוצה. כי האלף היא א', למד פ'. אז אם אנחנו עכשיו נעשה משהו שאני ממציא אותו, כן? יאללה. אבל מבחינתי להמציא זה, אתה יודע, זה בריאה. עכשיו זה בדיוק. מגיע מאיזשהו מרחב, ומגיע דרכי אליך, יכול להיות שאתה יודע, אין פה אמת או שקר. נכון. אם זה משרת, זה משרת, אם לא, אז לא. אז א', פתאום אני נופל דרכך, עכשיו אני חושב על זה פעם ראשונה, נגיד א', זה האות א', האלף מייצגת נגיד בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, האלף היא בעצם מייצגת את האל, אוקיי? האלף זה של האל. נכון, נכון, למד, מלשון למד, ללמוד, נכון, נכון? נכון. פה היא מה זה פה? פה פתח זה הפתח, פתח. פתח, כן, פתח. זה המעבר מהפנים לחוץ, פנים, כן. פנים. אז זאת אומרת, מה האות א' עושה? מאפשרת לפגוש וללמוד את המרחב בין העולם הפנימי לעולם החיצוני. זאת אומרת, האלף מהמם. מייצגת את הרעיון של לקחת משהו מהעולם האלוקי, הקדוש, ומביאה אותו לפה שנוכל ללמוד את זה. אז לאלף בעברית זה ללמד, זה לא Mm, אילוף כלבים. האלפך חוכמה, לאלף בעברית זה ללמד, ללמד חוכמה עמוקה. אז mhm. הנה האות א' מלמדת איך היא עובדת. איזה יופי. האלף למד את הפנימיות, את הפה. גדול. לא, מדהים. סתם אני עכשיו כאילו, אתה משחק עם זה, אז כאילו... נכון, נכון. וזה החידושים המגניבים של החיים. על זה נגיד, בשביל זה אני חי. איזה יופי. והבית זה בית? זה קשור אחד לשני? או, גם אפשר. הבית, אפשר לשחק עם זה, אתה יודע. הרעיון הוא פעם תלמידים אומרים לי, או אנשים אומרים, זה בעברית, זה באנגלית, מה, בערבית? אמרתי, תקשיב, אני לא עובד אצל השפה, השפה עובדת אצלי. כן, השפה משרתת אותי, אני לא משרת כן, אותה. כן, היא אמצעי, היא כלי. כן. ולכן כל מה שאני משתמש בו בשפה והוא מביא אור, הוא ראוי. תרתי לגמרי. משמע ראוי, כאילו אפשר לראות אותו, כאילו הוא נכון, ראוי. מן נכון. הסתם אפשר להביא אותו שהעולם יראה אותו. לפעמים הוא גם אז אם עוזר זה להבין משרת, את החושך. כאילו לקבל את נכון, החושך. נכון, בדיוק, וזה התכלית של החיים שלנו אגב. אין חושך. יש
מעטפת שמסתירה את האור. אין דבר כזה, נכון. עוד פעם, במושגים שאני כן, פחות כן, מכיר אני בהם. מתחבר למה שאתה אומר. גם חושך, הנה, בוא נשחק עם מילה חושך. חושך זה גם יכול להיות מלשון חושך, החוש שלך. מהמם. החושך מבקש אותך לחוש, נכון, לבדוק, ודרך נכון. החושים אתה נכנס לפנימיות. הרי מה זה חוש בגוף? הוא מייצר מעבר מהחוץ אל הפנים. הרי מהמם. החוש עוזר לי לגלות, חוש הראייה. אז אני רואה מה בחוץ, חוש הטעם, אני מרגיש בפנים את מה שבא מבחוץ, חוש הריח, אני חווה בפנים את מה שבחוץ. אז החושך הוא מאפשר לי לבחון משהו ולגלות את הפנימיות שלו ולהכניס אותה לתוכי. אז חושך הוא בעצם התנועה, התחלת התנועה שמכניסה אור פנימה. לגמרי, לגמרי. מעודד אותך לחוש בעצם. בדיוק, מעודד אותך לחוש. בדיוק, מדהים. בדיוק. החושך מעודד אותך לחוש. וואו, זה מעולה. וואי, איזה סלוגן טוב. כן, החושך מעודד אותך לחוש, זה נכון. אנשים פוחדים מחושך, כי הם מפחדים מאיזה סיפור פנימי, אבל אם הם נכון. לומדים לפתוח את האישונים בחושך, תרתי משמע, אז כן, מתגלה משהו חדש שהם לא ראו עד היום, אפרופו תסכול, נכון, תסכול. נכון. לגמרי, אני מדהים. בשנה האחרונה בפרט, כמו שאמרת על התקופות האחרונות, והלמידה הזו של ההרגלים החדשים, אז חלק מההרגל החדש עכשיו בשבילי זה ממש לחיות לא רק כאילו לצד החושך, אלא ממש בתוכו, כאילו להגיד, וואלה, אוקיי, הוא גם Mm, ככה מגיע אליי, אני לא יכול להימנע ממנו. אז אני אומר, בוא, כן, אוקיי, בוא, קבל במה, בוא נדבר. כן, כן, כן. קבל במה, במה, בתוך המה, בוא קבל, כדי שנתייחס למה, מה המהות שלך. למה אתה בדיוק, פה? למה אתה בדיוק, פה? למה אתה פה ומה אתה רוצה לגלות לי? כן, מה אתה רוצה לגלות לי? כן, איזה חוש? איך אני אחוש? מה אני מהמם, אחוש? בדיוק, דרך החושך. וואי, בדיוק, תקשיב, איזה כיף. איזה ממש כן. כיף, אתה מבין? זה היופי בחיים. הגילויים, גיל בעברית זה גם שמחה. מהמם, ולגלות, זה לגלות גיל, זה השמחה שבגילוי, זה הדופמין, זה וואו. ילדים נכון, עושים וואו, אז הם בגיל. ולכן נכון, הגיל, ביהדות, גיל זה גם בין כמה אתה. אז בן נכון, אדם מתפתח, ככל שהגיל גדל, גם הגיל של כן, הגילוי, כן, יש לו יותר כן, כלים כן, וככל שיש לו לגלות. יותר שמחת חיים, יותר גילה כזאת, כן, אז הוא גם נראה יותר צעיר. נכון, נכון, זה משפיע על הגיל. הופה, וואי, אחי, זה אם אין לי משפיע על גיל, אז אני הגיל. הולך לי לאיבוד אז אין הגיל. לי גיל. כן, אה, זה מטורף, אה? פשוט. וואו, זה טוב. אני וואו, פשוט, בתור אחד שתמיד אמרו לי, עד היום אנשים אמרו לי, מה זה, אתה בן 18? לא, אני וואו. עוד מעט בן 40, אני יודע, אבל כן, זה כאילו, המוטיב של החי פה. וואי, כן, גדול. כן, כן. אני עכשיו הולך ב-10 היום לעשות את ההרצאה שלי, ובהרצאה אני מדבר על המקום הזה של, באמת מה שאמרתי קודם, על החושך הזה, של לבוא מהסיפור הישן, שהסיפור הזה אומר, נקרא לזה קורבן, להיות קורבן. בטח גם על קורבן יש לך מה להגיד. ברור, אבל לא עכשיו. ופתאום לגלות, תוך כדי תנועה שאני מספר את הסיפור, כל פעם אני מגלה עוד פיסה של קורבנות שהיא לא אמיתית. ברור, ברור. כן, כל הקורבנות בעצם זה סיפור. כן, זה סיפור שאנחנו, סופר לנו בעל נכון. כורחנו, ואנחנו החזקנו את זה כאמונה, והפכה מהמם. לאמת. המילה אמת, השורש שלה בעברית, זה א' מ' נ', זה קטע מטורף, אבל זה נכון. אמת, השורש של המילה אמת זה א' מ' נ', הנון נחה זה אמנט, זה וואלה, קורבנט. איך, כן, איך, תבדוק, איך, איך הגעת לזה? וואו. פעם קראתי טקסט, לפני המון שנים, לפני 20 ומשהו שנה, 20 שנה, אני זוכר, אני מת למצוא אותו, אין לי מושג איפה, נתתי אותו לתלמיד שלי, ואני מה זה מתבאס שלא הקפדתי שיחזיר לי, כי זה הטקסט ששינה לי את החיים. וואו. אין לי מושג מה היה כתוב שם, אני זוכר שזה היה טקסט קבלי, קבלי במובן של כאילו איזה מישהו שהוא היה, או שפירש את חוכמת בעל הסולם, או שזה, אני לא זוכר מי, זה מבאס אותי שאני לא זוכר כלום, חוץ מאת הרעיון,
קודם כל זה שינה לי את החיים זה הכי חשוב, שיש לך את זהו, הרעיון. כן, אז הרעיון היה, אני זוכר בין היתר, הוא דיבר על זה שהמילה אמת זה, האמת זה אוסף של אמונה. זה Mm, אמונה שנצרבה והפכה להיות גוש, שאתה קורא לזה אמת, אבל אמת זה סך הכל אמונה, ואמונה זה סיפור, והאמונה ואימון זה אותו דבר, זאת נכון, הפרקטיס של נכון, החיים נכון, מחזק את האמת, ולכן אמת זה רק עניין של אמונה, ואמת אפשר לשנות, כי אתה משנה את האמונה. ממש, יש אמת ויש אמת לאמיתה שהיא אינסופית ואין לגעת בה, אבל האמת הרגילה שכולם מדברים עליה היא אוסף של אמונות, נקודות מבט. לגמרי. והקורבנות היא סיפור שסופר לנו, history, his story. history, העבר Mm, שלך זה his story, הסיפור שהוא מספר לעצמו. אין לגמרי, אמת. ואם אתה הולך אחורה לסיפור ומשנה את הפרשנות, כי ברגשות אין זמן, הרי נכון, מה זה טיפול? טיפול זה ללכת לסיפור, כאילו אתה בן 4, כאילו, כן, אפרופו גיל, אין גיל בתוך רגשות, ואתה משנה את הסיפור, אתה ממש עושה עבודה של שינוי סינפסה במוח, כן, וכשאתה משנה את הסיפור ואתה מאמין לסיפור החדש, שינית את הרגש, ושינית כן, את החיים. כן, כן, פול, כאילו עולה לי. הגעת לצומת, עכשיו תסכים ליפול. טיפופה, טיפול. ועלה לי גם קורבן, אז אם אני הופך אותו, יצא לי נברוק, כמו ברק, כאילו. אוי, מצוין, מעולה. אז בעצם גם אנחנו, השורש, אגב, גם השורש של כל קורבן, חשוב גם להסתכל על זה רגע מעבר למילים, זאת אומרת, נכון, אפילו דרך המילים, המילה, המהות של קורבנות, הרי מה זה להיות להתקרב, קורבן? נכון, קודם כל כן, בדיוק, והתנועה הפנימית של זה, זה אני רוצה אהבה. הרי מי שמתקרבן, כשהוא היה תינוק, או כילד קטן, נצרבה בו אמונה שאומרת, כשאני חסר ישע, שאני נכון, מסכן, כן, חסר מסוגלות, באנגלית, כן, מיס, חסר מסוגלות, כן, נכון, מלשון נכון, I can, כשאני כן, חסר מסוגלות, כן, מישהו רואה אותי, מישהו מתייחס אליי, נכון, אחרת אני שקוף, ואז למדתי להיות כן, כדי לקבל נראות, נכון, ואז התנאי הפנימי הזה הופך להיות קורבנות. מה זה קורבן? קשה לי, כן, תראה מה עשית לי, תראו כן, מה עשו לי, מה זה אומר? תושיעו אותי. כלומר, בשורש אני רוצה אהבה, אני רוצה קרבה, אבל נכון. יש קרבה, כי אנשים קשה להם מאוד עם זה, כי זה Mm, מפגיש אותם עם הקורבן שבהם, והם רוצים מישהו שבא לתת ולא בא לקחת, כי בקורבנות יש תנועה של לקיחה, יניקת אנרגיה מתוך תחושה של חוסר עמוק. כן, הקיר הזה זה כנראה הריק שאנחנו מרגישים כשאנחנו לא חד רוצים משמעית. לפגוש. נכון, מעניין שקיר יוצר גבולות לריק. וואי, זה יפה, שזה ההפך מהתנועה של ריק. כן, ריק זה, אין לו גבול. כן, וקיר אומר, יש גבול, ולכן אפשר למלא את הריק במשהו, זה חזק. וואו. זה מזכיר לי שהבן אדם נופל עמוק עמוק לסבל ולקורבנות ולתהום. יש סיבה לזה, למה שם בתהום הוא הופך והוא מגלה את המהות שלו. אוי, מעולה. וזה, וואו. יש טעם לחיים. יש טעם. אוי, מהמם, איזה יופי. כן, יש יפה, טעם, ואז תראה איזה יופי, גם בטעם, אז אני רואה שכאילו במעט, כמו שמח בחלקו. נכון, נכון. מה הטעם בחיים? אגב, כשאתה מוצא את הטעם, זה ההפך ממעט. זה הרבה. נכון, נכון, הטעם הוא ההפך ממעט. טעם. מי שלא צריך ט' עין מ', ההפך מהמם, זה מ' עין ט'. נכון, כלומר, הטעם הוא ההפך מהמעט. כלומר, להרבות משהו זה למצוא בו טעם. כשלא טוב לך במשהו, תמצא את התכלית, תמצא את המהות. נגיד, מה הטעם בזה? מה זה מה הטעם? זה קצת, זה מעט בשבילי. אבל אתה רוצה לזה, נגיד, השיחה הזאת, מה כן. הטעם בה? אתה אומר, רגע, וואי, המילה הזאת, וואי, יש טעם, אז זה כבר לא מעט, זה Mm, הרבה. יפה. חזק, כל מה שקורה פה, תקשיב, אני בא לי להקליט את זה, זה, כן, מקליטים. זה מוקלט. יופי, מעולה. מדהים. אה, כן, כאילו זה, בסוף מה שבאמת יפה פה זה זה כל כך אינסופי, כאילו איך שאתה, זה כמו שכבות כאלה, אתה יורד ועוד ועוד, ואז אתה יורד למילה, ופתאום לאות, והאות הופכת למילה, והמילה הופכת כן, למילה אחרת, ואתה נכון, כן, שורש, ואתה כן. כאילו, יש פסוק בראשית, גם אותו קראתי איפשהו וגם פוצץ לי את המוח,
אוקיי. אתה יודע, זה רגעים כאלה שהמוח שלך מתפוצץ, ואז הוא מתפוצץ כמו מפס גדול של בריאה חדשה, כי זה הפיצוץ. אוקיי. יש איזו בריאה חדשה שמצטרפת לעוד בריאה, זה כאילו מלא בריאות מקבילות ומאחדות. כן. אז כתוב, בראשית ברא אלוהים את. ואז אחד המפרשים א' אומר, מה זה ת'. את? א' ת'. הוא קודם כל ברא את האותיות מא' ועד ת', ואז הלך לברוא את העולם. כלומר, העולם ברור מאותיות, מא' כן, ועד ת'. עכשיו, עוד פעם, אנשים אומרים, איזה כן. אותיות? א', ת', א', ב', לא במחברת. שגם מהמם. זה, אגב, בורא, ברמה הכי נמוכה. נכון. אבל יש אנרגיה, זה כמו שאנשים מבינים שהטלפון מדבר ומגיע למישהו אחר, יש תדרים. כן, אני לא יודע איך זה כן, עובד, אבל אני יודע שיש פה תדרים, והתדרים בנויים על קוד, כן. על ותראה שפה. משהו יפה, א' ת' זה בעצם כמו כלי עבודה שלו, וזה עט. עת חפירה, אוי, מהמם. אוי, אוי, אוי. אוי, אוי, אוי. וואי וואי וואי. זה הזמן לחפור, אוי זה טוב, כשמישהו אומר בוא'נה אני חופר, באמת, אני משתמש בכל האותיות, מא' ועד ת', בכל המהות, בכל הקודים, וואו זה חזק, זה כן, חפירה רוחנית, זה חפירה רוחנית. אם אתה חופר עם כל האותיות, מא' ועד ת', עם עת וואי, חפירה, אוי וואי. זה טוב, וואו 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 וואו. בחירה רוחנית. זה מה שאנחנו חפירה עושים פה? רוחנית, כן. ברור, יש כאלה שבזמן עזבו, אתה יודע, ויש כאלה שאומרים וואי זה חזק. יפה. אז מה, ככה נגיד שמישהו, לא יודע אם זה אפשרי, אבל אם מישהו נחשף עכשיו לשיח הזה, או בכלל לנושא הזה של השפה ושל האותיות ושל הסוד הזה, שהוא לא סוד בעיניי, כי זה גלוי, אני לא רואה את זה כסוד. חד משמעית זה גלוי וזה קיים, וכל ילד מגיל אפס לומד את הסוד הזה, שזה זהו, בעצם מילים, דיבור. כן, ילדים מגיל אפס לומדים לברוא. ילד שהוא בגיל שנה והוא אומר מוצץ, והמוצץ מגיע אליו, הוא קוסם. נכון, תחשוב, תחשוב על תינוק שמגלה כשהוא אומר הברות, אבו גבו בו, ואז נתפס לו מוצץ. ואז נתפס לו מוצץ, ואימא מביאה מוצץ מהחדר השני, ויש לו טעם של מוצץ, הוא אומר, עשיתי את זה. עכשיו תחשוב, זה בריאה, זה וואו, הוקוס פוקוס, זה הארי פוטר. הוא כן, גילה את הקוסמות בחיים, תחשוב על תינוק. הוא וואו, משתמש במילים, והעולם משרת את צרכיו הפנימיים כשהוא מדקשר מילים, זה תקשיב, זה מטורף. לנו זה נראה בסיסי, אתה אומר, מה זאת אומרת, הוא מדבר, כולם מדברים, לא כפרה עליך דיבור, מייצר עולם. אני אומר, לגמרי, תלמידים שלי, היטלר היה טבעוני, היטלר לא הרג דג, היטלר כן, לא הרג דג, אבל היטלר במילים שלו הביא בתנועה של כמה שנים למותם של לפחות 80 מיליון אנשים, והוא מעולם לא הרג תרנגולת. אז איך הוא עשה את זה? במילים. במילים, זאת אומרת, מילים בוראות מציאות. ולכן כשאתה מדבר, אתה לא רק מעביר מידע, אתה מעצב את האנרגיה של העולם. כל פוסט, כל תגובה בפוסט שאני מגיב, כל מחשבה שאני חושב לפני שאני כותב או לפני שאני מדבר, אני יודע שהיא משפיעה על המציאות. וואו, כל מחשבה, לא דיבור, מחשבה. וזה נשמע כזה, יאללה, אז כולה חשבתי שהוא השכן מניאק. נו, חשבת? ואז המחשבה המשיכה, ואז המציאות ראתה אותו כמניאק, כי הוא לא אמר לך שלום בבוקר, ואז אמרת לאשתך, תראי את השכן הזה, ואשתך, דרך המילים שלך, בזכות המילים שלך, מתחילה לראות אותו ככזה, כי עד עכשיו היא ראתה שהוא נחמד, פתאום היא רואה שהוא ממש לא אומר שלום, ואז היא אמרה את זה לשכנה ליד, והשכנה ליד ראתה את אשתו, ואז היא התעצבנה עליה כי היא שמה לה את הפח ליד הזה, ואז התחיל מריבה, אחרי חודשיים יש מריבה בין שכנים, שאחר כך הופכת לאנרגיה מול הילדים, כי כוסוכתו השכן, ואני מוציא את זה לילדים שלי, מעצבנים אותי. אתה מבין, העולם וואו, כל הזמן נע שהנקודה ההתחלתית זה מחשבה, ולכן תבדוק את המחשבות ותשנה אותן לאור, כי המחשבה שלך משנה מציאות, גם אם אתה לא רואה את זה. כן. כמו עכשיו, השם? כן, מחשבה זה מה חש בה, מה חשוב? מה אתה מרגיש, תבדוק איזה רגש יש לה לפני שאתה מוציא אותה החוצה. לגמרי. זה קשה לעשות את זה,
נכון, כאילו, אני צריך לעצור את זה כל פעם. כאילו, אני צריך נכון. אבל עם לחזור. הזמן זה לפי... אם אתה... אני יכול להעיד רק על עצמי, כן. אני, אני חי ככה כי אני, אפרופו הרגלים, אני רגיל מגיל אפס לא אפס, בוא נדייק. אני חושב מגיל 10, 11, 12, שהתחלתי לקלוט את הקטע של מילים, זה היה תהליך איטי אמנם, היום אני עושה את זה כאילו כל כן. הזמן בכל מקום, אבל מגיל יחסית די מוקדם, קלטתי את הקטע של מילים, והתחלתי גם לקלוט את המודעות למחשבות, והיום זה כאילו, אתה יודע, בקיצור זה תרגול, מהמם, כמו כל מהמם, תרגול. מהמם. וכולנו, אם נתרגל משהו לאורך זמן, נהיה מומחים בו. אז אני יפה, מומחה בלהתבונן על המחשבות שלי ולבחור את המילים שלי, יפה. וגם אם זה בדיעבד, חוכמת הבדיעבד היא החוכמה הכי יקרה בעולם, מזלזלים בה, אבל חוכמת הבדיעבד זה להסתכל אחורה, לראות איך טעיתי וללמוד מזה, כי בלעדי זה אי אפשר להתפתח. חוכמת עברך, הבדיעבד זה החוכמה... איך? עברך בעבורך. עברך בעבורך, נכון. אבל מה הקשר בין מדבר למדבר? אוי, אוי, זה מעולה. קודם כל, עברך ועבורך זה מעולה, כן, כי אני עכשיו רואה את המילה עבר כעין, עין זה התבוננות, נכון, נכון. בר בעברית זה חיצוני, מלבר או מלגו. בר, בררה, החוצה. כלומר, העבר מאפשר לי להתבונן במה שיצא ממנו כדי שאני אחשף בהווה מהמם. לפנימיות של הדבר. אני שם עין כדי להוציא את זה החוצה. העבר מתייצג לי פה כשאני מתבונן עם העין. מדהים. מדבר מדבר. כן, מדבר מדבר. כן, אגב, זה אותו דבר, אז עכשיו שאני חושב על זה, כאילו, אומרים שאתה יודע, כל האמת הרוחנית בתורה, בתנ"ך, היו במדבר, אברהם במדבר, משה במדבר, אומרים אתה יודע, כולם, מוחמד במדבר, כולם במדבר, מה זה נכון, כולם נכון, במדבר? האין גבול הזה, האין גבול, מפגיש אותך עם האין גבול הפנימי. נכון, נכון. האין גבול החיצוני מפגיש אותך עם האין גבול הפנימי, וכשאתה פוגש את האין גבול הפנימי, אתה פוגש את האלוקות שבך, ואז אתה יכול להוציא אותך, ומה זה מדבר? מד מלשון למדוד, וגם מד למדוד. זה בגד, מדים זה בגד, זה אהה, לבוש. אהה. בר זה חיצוני. אז אתה נותן מבנה, במדבר אתה נותן מבנה, לבוש שיוצא החוצה. אמ, אתה כאילו מלביש את החיצוני, זה כמו עם אבל המילה, נכון? נכון, נכון, אבל מעניין שהמדבר שהוא אין בו גבול, הרי מדבר אין בו גבול, מה הקטע שלו? שאין בו גבול. אם יש בו נכון, גבול, הוא כבר לא מדבר, הוא נווה מדבר, הוא עיר. נכון, נכון. מדבר, כל המהות שלו, שאתה מסתכל לצדדים ואתה לא רואה כלום. אתה וואלה. רואה רק חול, ואז אתה אמ, צריך, בתוך החול אתה מוצא את הקודש. אתה רואה אמ, רק חול, אבל הגדולה של האין סוף הזה, שהכל חול, זה למצוא את הגבולות שמאפשרים לך להוציא את האלוקי החוצה, את הקודש. מדהים, מדהים. לא מזמן שמעתי איזה הסבר כזה שאומר, אם אני לא שם את הגבולות שלי, אם אני לא שומר, נקרא לזה, על הגבולות שלי, אז אני נהיה גבולי. Mm, mm, כן, גם גבו לי, לקחו ממני, כאילו נכון, אני פרוץ, אני פרוץ, אין לי גבול, אז גבו ממני, גלבו לי. אתה מישהו גובה, הוא לא שואל אותך, הוא דופק נכון. בדלת, לא פותח את הדלת, לוקח מה שהוא רוצה, כי זה לא שלך כבר. אז כשאתה אמ, גבולי, כי אין לך גבול משלך, אז אתה אל תתפלא שמישהו לוקח ממך, אפרופו ריצוי. נכון. ריצוי, מה זה ריצוי? ריצוי זה מעניין, המילה ריצוי דווקא היא טובה, המילה עצמה, כן, כן, בלי הפרשנות. זה, זהו, לרצות מישהו, זה למלא את הרצון שלו, אני בנדיבות, כן, אבל בדרגה הנמוכה של זה, זה אני ממלא רצון של מישהו על חשבון הרצון שלי. כן, כן, שזה לא, אני נותן לא כי אני רוצה, כי אני מפחד, כי אני צריך מישהו אחר, כי אני מפחד שיעזבו אותי, שיכעסו עליי, שינטשו אותי, כי בשורש הכל זה שינטשו אותי, כן? גם כעס זה נטישה. נכון, נכון, מה יגידו עליי זה נטישה רגשית, עמוק. כאילו אני צריך שיאהבו אותי, אז אם יגידו לי משהו שלילי, אז נוטשים אותי רגשית. אז ריצוי זה למלא רצון מתוך פחד, אז רצון בגלל, של האחר. אז בגלל זה נטישה או נטש זה שטן? או שזה רק במקרה? אגדה!
וואו. תשאר עם זה רגע, תן לי, אני צריך להישאר עם זה שנייה, כי אני הרבה קח, קח, משתמש קח. במושג חרדת נטישה. המילה נטישה זה נכון, אני כל פעם מדבר על נטישה, צריך להסביר לאנשים שכעס זה נטישה, כל דבר זה נטישה בשורש. הכאב נכון, הכי גדול שלנו זה כאב הנטישה הרגשית הקדום מול אימא שכעסה, וואו, עצובה, שהתאכזבה, אנחנו ננטשנו, היא פה, היא לא עזבה, אבל ננטשנו. כלומר, כן, החוט של החיבור נקרע באותו רגע. אז וואו, מנוהלים על ידי וואו, חרדת הנטישה, כולנו, גם ממש, החזקים ממש, ביותר מפחדים מנטישה, כי הם לא באמת לא, לא עכשיו, אבל כן, הפואנטה של השטן ונטש, זה חדש לי, אתה יודע לך, איך להשתמש בזה, איך לחקור את זה. כי השטן וואו, הוא ההפך מהמלאך, במובן הטוב של המילה, אז כאילו, כן, אז חרדת הנטישה היא בעצם הרי שטן, במרכאות, הוא מביא מוות. כן, ההפך ממוות זה חיים. כן, זאת אומרת, חרדת הנטישה זה חרדת המוות. והשטן mm, מסתתר בנטישה, המוות מסתתר, וואי מלא, mm, חזק, חזק. המוות מסתתר שמה בנטישה, בפנים, השטן, וואו. כן, הוא מתחפש, וואו. הוא מתחפש בעצם, למה הוא מתחפש? לזה שנוטש? או לזה לא, שננטש? השטן, הוא מתלבש בתוך חוויית הנטישה, הוא מתלבש בה. אה, כאילו אז הוא שם הוא כאילו מקבל מקום להתבטא, כאילו להיות. כן, בדיוק. השטן זה אותה חוויה רגשית של נטישה, וזה המוות שכולם מפחדים ממנו במערכות היחסים. עזוב מוות של כן, למות פיזית, אני לא מדבר כן, על מוות פיזי, כן, ולא מדבר על השטן מהסיפורים שהוא בא לי לקחת עם הקלשון, אני מדבר איתך על, ה, על המקום הפנימי הזה שכולנו מתנהלים ממנו על ידי מנגנוני הגנה, כן, זה כן, חרדת כן, הנטישה. כן, והשטן, המהות של המילה שטן היא בעצם הנטישה, ונטישה זה ההפך של חיות. כי כן, כשאימא שבעת רצון ושמחה בי, אני לא נטוש, אין שטן, יש חיים. וכשהיא נוטשת אותי רגשית, כי זה הראשוניות של כל חרדות הנטישה בחיים, אז אני חווה את השטן, וואו, תקשיב, איזה חידוש הבאת פה, וואו. אימא'לה, וזה גם, וואו, וואו. כאילו בפרשנות שלי זה בעצם המעגל הזה של נקרא לזה האלים והאילם, ושהם Mm, כל הזמן בעצם מתחלפים ביניהם, ולכן קשה נכון, לסגור את הלופ הזה. נכון, עלים אני עד ואילם, היום בדיוק. לומד לסגור אותו, קשה לי, שכאילו יש נקודה שבה אני הפכתי, למדתי, הייתי סוג של קורבן נקרא לזה נגיד, כילד נגיד, לא יודע, ואז להתעללות פסיכולוגית, לכל מיני מילים קשות ודברים וזה, ואז בעצם זה הפך להיות הכלי נשק שלי, והתחלתי להשתמש בזה בשביל להגן על עצמי. ואז נוצר הבנתי. מעגל כזה, שכל פעם כן, מישהו כן, מתקרבן למישהו, מבקר אותו, מישהו... כן. אוי, מהמם. איך אתה מפרק את המעגל הזה? כאילו, זה אחת השאלות החיים בעיניי. קודם כל אתה מודע לו, המודעות זה נכון, ההתחלה של שבירת המעגל מתחילה עם פטיש המודעות. וואו, כן, כן, כן. כשאתה מודע, אתה הופך לבוחר. מהמם. בו חר בערבית זה כמו סבח אל-חיר, חיר זה טוב. אוקיי, בוחר זה מגלה שיש בו טוב. חיר, עושה פעולה מהמם. שמקרבת אותך לטוב. אז מודעות היא התחלה של כל שבירות המעגל. מדהים. המודעות היא הפטיש ששובר את מעגל האוטומטים שאנחנו רוצים להפסיק אותו, את השרשרת הזאת. הזכרת לי עוד מילה באנגלית, פוזיטיב, זה בעצם פה זה טוב. פוזיטיב, כן, פוזיטיב, כן. כן. היה משהו שאמרת מקודם, רציתי להתייחס אליו, וזה כזה, בתוך שקורה כן. פה, היה איזה נקודה, אפרופו התבוננות, שכחתי מה שאמרתם, הקורבן עם אבא אה, מתעלה, שאתה, אמרת, איך כאילו, שומעים את ה... שאתה שומע את אמרת, אילם, אילמות. האילמות. כן. אילם ואלים, אילמות זה אי, כלומר לא רוצה, אי למות. Mm, כלומר, האילמות היא מקרבת אותי למוות. נכון. כי כשאני באילמות אני לא מביע את עצמי, ואז אי אפשר למלא את הצורך שלי. וואו, ואז קשה. בגלל זה האדם הוא אלים, אנרגטית, רגשית, חברתית, מילולית, מעשית. הוא לא יודע להביע את הכאב שלו, אז וואו, הוא מדבר אותו דרך מעשים כואבים כדי לגרום לאחר לכאב וואו. שירגיש את הכאב שלו. מה שאתה אומר עכשיו, זה כלים בשביל ליצור חמלה. נכון, נכון,
נכון, בדיוק. זה מתחיל באמפתיה, אני מבין שמתחת לכל התנהגות אלימה יש צורך וכאב רגשי, ואם אני חי ככה, ואני חי ככה, זאת אומרת, עוד פעם, כשאני אומר חי ככה, אני אומר, זה כן, הספר שאני קורא בו כל יום, כן? חי כן, ככה זה התורה שלי. אני לא חי ב100%, כן, כמובן, אני לא מקיים תרי"ג מצוות של התורה כן, הזאת, כן, אבל אני מאוד מאוד חסיד של התורה הזאת. אתה מבין כן. מה אני אומר? יש חי ככה, זה כף כף ה', זה כתר כל הכתרים. כתר כל הכתרים. כן, שזה אומר שזה נקודת הקצה, כן, יפה. כן, למה ככה? כן, גם שככה לא. כאילו ככה זה מעבר לשכל. כן, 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 יפה, זה מעבר לשכל. כלומר, תפסיק בדיוק. עם השכל, תקבל, תתבטל. ביטול זה ביטול, תהיה כלי שמשרת את האמת. או, וואו, ביטול זה ביטול, זה בדיוק הפוך כן, כאילו. כן, נכון, נכון, על פניו, אבל זאת האמת. ביטול זה תהיה כלי. זה מטורף. תהיה כלי לדבר. תפסיק להיות הדבר, תהיה רק הכלי של הדבר. הכלי שמשרת את הדבר, כן? כן, כן, מעביר אותו הלאה. כן, וואו. אז איך היינו עם האילמות, עם הזה, כן, חמלה. חמלה חמלה. זה התנועה הזאת שאני מתחיל לראות מעבר. אגב, כדי לייצר חמלה אני חייב קודם כל להיות בהכרת חמלה לעצמי, כי אני לא יכול לראות באמת כאב רגשי של מישהו אחר אם אני לא מכיר בכאב שלי, נכון. ולכן נכון. החמלה מתחילה קודם כל לחמלה לעצמי. בכלל, מהמם. כל התנועה מתחילה מול עצמי. אגב, חמלה זה חי מים, כמו להגיד חי רגשות, חי את הרגשות שלי, חטא מם, חי מים, מהמם. ולמד ה', לומד את השם. מהמם. וכל הזמן בתוך תהליך של למידת הקדושה בתוך העולם, זה העולם הזה, הקדושה בעולם הזה, הבורא בעולם הזה. כן, דווקא ללמוד את מה שאני מרגיש עכשיו, מה שחי בי עכשיו, מה שאני, כן. כן, נכון, נכון. כי אני באמת, כשהתחלתי עם העולם הרוחני, אז אתה יודע, ישר זה זורק אותך למקומות הגבוהים ולמקומות של לחפש את הרוחניות בשמיים ובנסתר ובזה, ופתאום אתה אומר, טוב, דווקא כל הקסם הוא קורה פה עכשיו, כאילו, נכון, בדיוק. כל העולם אשר ברא אלוהים לעשות. הרי כן, אלוהים ברא, מה לעשות? אם הוא ברא, הוא ברא, מה אתה עכשיו ברא לעשות? לעשות זה, הוא ברא כדי שאנחנו נחיה בעולם העשייה ונהיה הבורא. האלוהים רוצה שאנחנו נהיה אלוהים. וואו, לא במובן של כן, גאווה, כן? כן, כלומר, כן, השתוות הצורה. כל כן, המהות של האלוהים זה לברוא, להיות בנתינה, כן, ליצור כדי להמשיך טוב. אז וואו, העבודה הכי גבוהה של האדם זה להיות הבורא שמשתתף בבריאה של הבורא, אבל מתוך ידיעה עמוקה שהוא נברא, למצוא את הבורא בתוך הנברא, זאת אומרת, אתה לעולם לא תהיה בורא נטול חוויית הנברא, זה הרצון לקבל לעצמי, זאת אומרת, אני מבקש, זו נכון, התנועה הראשונית, תמיד יש רצון, אבל אני רוצה להפוך את הרצון שלי מלעצמי, לרצון שאני אוכל לשרת כמו שהאלוהים נותן, רק נותן והוא לא צריך לעצמו כי הוא אין סוף, הוא מלא, אז אנחנו רוצים להשתוות אליו, וזה עבודת החיים של האדם. כן, בגלל כן, זה נתינה היא העונג הכי גדול. האמת שכן, נתינה, להיות במשמעות, להיות משמעותי למישהו אחר, זה עונג יותר גדול מכל עונג אחר. וואו, פשוט צריך לעשות את זה נכון, לעבוד נכון, בזה. ואפרופו ביטול, ביטול. ממש, ממש. ואגב, אלוהים, כשאנחנו מתחברים אליו, אז הרבה פעמים מאוד קשה להסביר, אבל כשמסתכלים עליו הפוך, אז גם רואים משהו יפה, ויוצא מי הוא לא. אוי גדול, אוי גדול. כן, אוי מעולה, אוי זה טוב. מי הוא לא? כן. אוי זה טוב. ואז אני ככה יכול אוי, להתרווח. הרמב"ם, אוי מעומה. כי הרמב"ם שמנסים ככה להראות איך מסבירים את האלוהות, אז הרמב"ם מדבר על זה שאפשר להסביר את האלוהות רק על ידי שלילה. שלילה, כלומר מה הוא Mm. לא. אתה לא יכול להגיד מה הוא כן, כי אתה לא יכול לתפוס אותו. אז אתה אומר מה הוא לא. הוא לא זה והוא לא זה והוא לא זה. זאת אומרת, אתה מהמם. מבין שאתה לא יכול להגדיר אותו. אז אתה כן. אומר מה הוא לא. למרות שהוא, אתה יודע, במקום, הוא במידה הכל. מסוימת, נמצא, כן, בדיוק. בדיוק. כן, אבל אתה לא יכול לתפוס את זה. נכון, נכון. אתה לא יכול לתפוס את זה. זה פשוט עוזר לי אתה חייב לזכור להשתמש. שכל אחד שאני פוגש, יש בו את הניצוץ הזה. נכון. בדיוק. בול. הדרגה הכי גבוהה, יש בהודית, איזו חברה אמרה לי פעם נמסטה. אמרתי לה, מה זה נמסטה? כאילו, היא באה מהודו. נמס לי אמרתי לה, התה. מה זה נמסטה?
גדול, נמאסטה. אז אמרת לי זה 3 מילים בסנסקריט, כנראה, אם אני זוכר נכון, היא אמרה לי, נמסטה זה אני רואה את האלוהי שבך. Mm, כלומר, כן, מה זה להגיד שלום למישהו? אני רואה את האלוהי שבך. וואו. וזה ככה בן אדם במקום גבוה חי. אני כן, פוגש כן, אותך, כן. אני לא רואה אותך, אני רואה את האלוהי שבך, ומשם אני, אה, ומשם אני מתחיל. כמו מה שלומך זה, מה בעצם השלם שלך? מה השלום שבך, כן? מה השלם איך שלך? אתה השלמת? מה החלקים שהפכו לשלם? זה בדיוק זה, כי אתה חלק ואני חלק, ואם אתה תלמד כן, אותי מה השלם שבך, דרכך אני אתחבר לשלם שבי, ואז אני ואתה נתחבר, בזכות שלימד אותי את השלם שבך, אנחנו נהיה שלמים. מדהים, וכל המהות פה זה לחזור חזרה לשלם. מדהים. ואז נוכל להיפגש פה בפודקאסט ולדבר על משלים. אה, נכון? מה שמשלים. כן, איזה יופי. מהמם. תודה, כן, שרון. בשמחה, תודה לך. אני לקחתי חזק מאוד, אני רוצה להגיד את זה כל פעם, כדי שלא אשכח, אני בונה לעצמי סינפסה במוח, השטן והנטש. זה חידוש וואו, בשבילי, אני הולך להשתמש בזה. וואו. אולי עוד נעשה פרק רק על זה, אם על זה יתאים. זה, ברור. זה נטש והשטן, אני חושב תכלס, את כל הפסיכולוגיה בכל העולם, אפשר ללמד רק על לדבר על חרדת הנטישה. וואו, כי היא שורשית כל כך, שהיא זו שגורמת, אפרופו שטן, לכל החיכוכים והמריבות כן, בעולם. כן, כן, כשאדם לא מרגיש נטוש, כלומר הוא מחובר, אגב, לאן? למקור האלוקי, כן, לאמא ואבא, כי הם הדלת הראשונה ביני לבין האלוהים, אלוהימה, כאילו יצאתי מהאלוהים דרך אמא ואבא. אז זה מה שהם, אז אנשים אומרים, אני רוצה להתחבר לשלם שבי. השורש העמוק ביותר זה להתחבר לאלוקי שבתוכי. וואו, ולכן הנטישה, הריפוי שלה זה חיבור לקרבת אלוקות. כשאני מרגיש אלוקות, אני שייך לצינור האינסופי, ואז אני לא מפחד מאף אחד, ואז אני לא רב עם אף אחד, כי אין לי מה לקחת מאף אחד, כי יש לי, וואו, אתה יודע, זה כמו אבא שלי מיליארדר, מה אני צריך את המיליונר? מה תיתן לי? 100 מיליון, אבא שלי יש לו 100 מיליארד, מה תיתן לי? מה, תנטוש אותי, תגיד לי, אני אקח ממך 50,000 שקל, כפרה עליך, אבא שלי יש לו 500 מיליארד, בעו"ש. אתה מבין מה אני מנסה להגיד? זאת אומרת, אז אין, מי מה זה, אבא תנטוש אותי? שבשמיים או... אבא שבשמיים. כן, בפנימיות, יש אנשים שחיים ככה, זה אמונה. נכון, זה אמונה. להרגיש עמוק שאין עוד מלבדו, והכל מאת השם, ואדם שחי את זה, חי, אז לא באמת דקלם את זה, שזה חשוב דקלם, כן? זה תרגול, אני לא נכון, מזלזל. כן, אבל שחי את זה, הוא לא מפחד מאף אחד. כשאני מחובר לאחד, אני לא מפחד מאף אחד, זה גם סלוגן כזה שכתוב על מכוניות. נכון, נכון. ולכן אישה, זה שאני לא מחובר לאלוקי, כן, אני לא מחובר לצינור, וכשלא מחובר לצינור, אני מאשים את העולם, ואז אני רב עם העולם, עם אשתי. למה את לא אוהבת אותי? למה את לא עושה לי? למה את עושה פרצוף? למה את לא נוגעת בי? מה זה אומר? אין בי חיבור, ואת אשמה, זה הקורבן. נכון, בדרגה העמוקה ביותר, אני צריך להיות מחובר לאהבה שלי לעצמי. בדרגה עוד יותר עמוקה של זה, אני צריך להיות מחובר לאהבה של הקודש ברוך הוא, של האין סוף הזה. להיות נכון. מחובר אליו, ואז כולם אוהבים אותי. למה? כי אני אהוב. Mm. אני לא צריך שיאהבו אותי, אתה ולכן בלי אוהבים אותי, תלות. כי אני לא בא לקחת, אני בא זה לא לתת. בא עם התלות ועם... בדיוק. בדיוק, ולכן הנטישה היא שורש כל הפצעים בעולם. כולם, כולם, וואו. כולם. טוב, צפה להזמנה זה לדבר מתחיל גם על מאי זה. שם. יאללה, יאללה. נעשה נטישת השטן. Mm. השטן נטש. הנוטש. השטן זהו, נטש. תרתי משמע, השטן נטש, אז כבר הוא לא צריך אותו, אז אנחנו נמצאים וואו, בחיבור לזה, לחיים. וואו. אוי, זה טוב, השטן נטש. מדהים, זה שם הפרק הבא. השטן נטש. אוי, זה טוב, זה חזק, השטן נטש. כן. כי אני אומר חזק, כי אני רואה כבר את הגלגול, אתה מבין? לפעמים אני אומר, וואי, וואי, אנשים אומרים, מה וואי, מה וואי, אני רואה, אתה יודע, אני רואה כבר את אני... הוויז'ן כן, של כן, כל כן. התמונה, ואנשים אומרים, על מה יש לך, מה אתה וואו? לפעמים תלמיד שאומר לי איזה משפט, נגיד אומר איזה משחק מילים, ואני ככה, וואי, ואז אני כזה שקט, כן, וואו, ואז יש, וואו, אבל אמרת וואו פעם אחת, כן, אבל ראיתי עוד התגלגלות ועוד התגלגלות בתוכי, אתה מבין מה אני רוצה להגיד? כן. וואו, זה כאילו, מדהים, זה מקבל מדהים. עוד רובד ועוד רובד, כן. אני אז כל דווקא פעם שאתה הלכתי אומר איתך איזה שמה. משהו.
לפעמים צריך באמת את הרגע הזה של השקט כדי לתפוס. כן, כן, את המדבר. כן, אתה צריך את המדבר פנימי כדי לקבל את התורה. כל יום יש תורה מחדש, כל רגע יש תורה מחדש. וואו, מדיטציה, אגב, אני עכשיו בחקירה עמוקה של מדיטציה, ברוך השם על זה. שנים שמעתי על זה, רק לאחרונה הבנתי כמה זה קריטי לאיכות חיים, כמה זה תשתית, זה כמו אימון ספורט. כלומר, תעשה ספורט, נפש בריאה בגוף בריא, זה נכון. אז מדיטציה זה הספורט של הרוח, זה החדר כושר וואו, של הרוח ושל הרגש. כן, אז שם יש מדבר בתוך הנשימה, וואו. עכשיו עלו לי יש שזה גם מדבר, ושם, הדיצה של יה. מדיטציה, מדיטיישן, כן, נכון, מדיטציה. אני מחפש עכשיו את המדיטציה לעשות ככה. צייה, זה טוב, צייה זה מדבר, מדבר צייה, mm, מדיטציה. אז אבל אז אפשר לשחק עם זה רגע, את כן, הצייה. אז כאילו אני מודד מלשון לבוש, כן? נותן כן, בגד, המדיטציה מאפשרת לתת לבוש, מבנה, בגד, שבא מתוך המדבר, mm, מהצייה. זה לא מדויק, כן, אבל מה אכפת לנו עכשיו לדייק? לא, זה לגמרי, נעים, זה נעים. מגניב. זה ליד, אבל, וגם ליד זה כן, טוב. כן, וטאץ זה גם אולי כמו טייץ, כאילו זה, הממדים הם מאוד מדויקים בדיוק למילה שלי. מאוד, הנה, עשית את זה מדויק. חיברת, you tice it, tice it על זה. יופי. מעולה. אז שיהיה לנו יום נפלא, ותודה שרון כהן שבאת, תודה ואנחנו רבה לך, נפגש בהמשך. היה מענג, היה ממש מענג. אני רוצה שתשלח לי את ההקלטה, אני רוצה להקשיב, אני כבר עכשיו רוצה בטח, להקשיב לה. בטח, אני אשלח לך אותה בקרוב. מעולה. יאללה, שיהיה יום תודה נפלא, רבה. ביי, דש. להתראות, ביי סחר ביי. דוד. ביי ביי.